שלום, והיום אנחנו רוצים לשחק באחד המשחקים הכי פופולריים ברובלוקס, Color or Die, צבע או מוות. בואו נתחיל. אוקיי, בואו ניקח את הצבע האדום. מה זה? זה הסרט הזה שעומד לצאת. נקעתי, טוב, יאללה. לפי מה שידוע לי, אנחנו צריכים... שציצית יש מפלטת? ואפשר להסתוות כזה ככה. אוקיי. מברשת. אנחנו צריכים 13 מברשות. אוקיי. מה זה צריך מברג כאילו? מפלטת! מפה. שתיהרגה מישהו. אומייגאד, מקווה שהיא לא תהרג אותי גם. אני לא רוצה להיות ארוחת טבע. טוב, מי אמר בכלל שהיא אוכלת אותי? טוב, בוא נמשיך. הנה זה. היא באה! שיט. אוקיי, היא לא... מברג! ראינו את זה בדרך. זה היה... אוקיי. המשחק הזה יותר קל ממה שחשבתי. הנה זה. אוקיי. פרקור. טוב, אני ממש אוהב פרקורים, חבר'ה. זה לדעתי משהו ממש כיף. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטונים עם אח שלי שלנו משחקים, אז תרשמו לי בתגובות. מאוד מעניין אותי לדעת אם אתם רוצים שאני אעשה עם אח שלי סרטונים. אוקיי. איפה זה יכול להיות? אולי? מיה? לא. לא, די. שוב מפלצת. חזרנו כבר להתחלה. היא יכולה לתפוס אותי פה? טוב, נראה לי שלא. בוא נחפש. לא, היא פה. מה, זה אפשר להיכנס? יש מברשת. טוב, מה זה אפשר להיכנס פה? אוקיי, אפשר להתחבות פה. אוקיי, מה? הנה דלת! צבע צהוב. נראה לי שראיתי את הצבע איפשהו. כן, אני יודע איפה הוא. כן, זה פשוט. כאן. שיט. מפלצת הזאת לא משחררת. פרקור תלת מימד. אבל אתה יכול להנמיך קצת. תודה, אני בחדר שלי. למה שאני אנמיך? די. אני כל הזמן נופל. זה שאמרתי שאני אוהב לעשות פרקורים, לא התכוונתי לפרקורים כאלה. התכוונתי לכמו שעשיתי עם המברשות. שיט. אוי ואבוי. נפלתי. חבר'ה, זה מעצבן ברמות.
עוד מעט מסיימים. רק לא ליפול. שיט! לא. חבר'ה, אני אחזור לכם שאני אצליח. כאילו, זה קשה. טוב, חברים, הצלחתי. זה לא היה פשוט. לקח לי בסביבות חצי שעה לגמור את זה. מה? לא נכון. שיהיה לי את המפתח, אני צריך לעשות את כל זה עוד פעם? אוי, לא. זה יותר קשה ממה שחשבתי. שוב המפלצת. איפה יכול להיות הצבע הירוק? בואו נחשוב. אני יודע במה אתה משחק? הנה אף תנקה שלי. את הפנים שלך. בואו נלך לנקה את הפנים. איפה זה יכול להיות? לא, מפלצת. ואיך תנקה את הפרצוף? שוב, אולי זה כאן? לא, זה הברודה. זה... הנה. חבר'ה, אני מזליסט. רגע, מה? אדום, כתום, צהוב, ירוק. תכלת. מה? כל צבעי הקשת. אתם זוכרים שהדלת האדומה, שיט, בדלת האדומה, שעשינו את הפרקור אחרי זה, בסוף היה את הדלת הטורקיז. אז בואו נלך שם. שיט. תביא את הטלפון. למה זה לא מתחבר? שיט. אוקיי. זו דלת אדומה כן. מעניין אותי מה זה הפתח הזה, לא יודע אם אתם רואים. אני שנייה אראה לכם. זה. מעניין, כאילו, בא לי להיכנס לשם. אבל אם אני אפול אני אחזור להתחלה. אז מעניין איך נכנסים. הנה, המנעול. אוקיי, מה זה? איפה שמים את זה? כאילו, רגע. נכון היינו בדלת הירוקה, והיה שם כזה כל מיני צורות, והיה חסר משולש. אז אולי צריך להכניס את זה כדי להיכנס לדלת הזאת? בואו ננסה. אני לא זוכרת את הדרך. כן, נכון, זה היה בדרך. שימי כאן. ככה. פה, שימי כאן. ומכאן. והנה. כן, ידעתי, צריך את המשולש. נו, מה יש לנו כאן? צבע כחול. איפה הדלת הכחולה? זה כבר נהיה מסובך לאט לאט עם הזמן. טוב, בואו נחפש את הדלת. זה קל. טוב, בוא נצא למבצע לחפש מברשות. כי כדי לברוא... מה זה?
נראה כדי שלברוח צריך את כל המברשות. או, מברשת ראשונה. מה זה? לא, מברשת כאן. לא יכולה לתפוס אותי בפנים, נכון? עוד מברשת. עוד מברשת. ומה זה מטושטש הזה כל הזמן? מה? רגע, מה? אני יכול להיכנס? מגניב. יש למעלה. רגע, מקבלים ספרש. שיט, המפלצת פה למטה. רגע, אם יכלתי לחתוך עם זה את הקרשים האלה, אז זה לא אומר שאני יכול גם לחתוך את הקרשים שהיו בדלת הצהובה? בוא ננסה. אני מקווה שהמפלצת לא תהרוג אותי. לרוץ. טוב, לרוץ. אוקיי. רגע, מה זה? יש פה אימון? כן, אני יכול להמר. טוב, בוא נראה מה יצא לי. פלוס חיים. אז אתם רוצים להגיד לי שאם אני מת, אז אני חוזר לחיים. טוב, מעולה. המפלצת כאן. שיטי כאן באמת. אני יכול לראות את המפלצת דרך המסוף שלי. לכי מפלצת. לאן את הולכת? לא רוצים אותך. אז אני יכול... קרש. טוב, בוא ניקח אותו ובוא ניכנס. עוד פרקור. כן, רגע, מה? אוקיי. רגע, צבע סגול. טוב, בוא נחפש את הצבע הסגול. שיט, מפלצת כאן. שיט, לא. לרוץ. מה? להדביק לימין, זה שיטה. עוד מברשת. מה? אפשר להיכנס פה? אתה ניצחת? אין מצב. אבל נשאר עוד מברשת. טוב, בואו ננסה. בסדר, לא קרה עכשיו כלום.
וכאן אפשר לשים את הקרש. טיש. אם אני לא טועה, ראיתי בדלת האדומה אפשרות של זכוכית כזאת, והיה בפנים צבע ורוד. איזה זיכרון יש לי. טוב, בואו נחפש את הדלת האדומה. שיט. על החיים על המוות. טה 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 טה. בלה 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 בלה. סייב זון. טוב. נכון, זה טוב שהגענו לכאן. ידעתי. אוקיי, עכשיו אני ורוד. כן. איפה? נכון, ראינו את הדלת הוורודה. רגע, יש לי באגים. שיט, מפלצת כאן. חברה שלי התקשרה. כן, דריה, אני באמצע סרטון. הבאתי את זה בצ'פטר 2 ואני בטלפון הזה כבר בצ'פטר 2. בסדר, רגע, אני עושה סרטון על צ'פטר 1 ואני בצבע הוורוד, אז חכי רגע, אני תכף אסיים את צ'פטר 1 ונעשה, חבר'ה, רוצים שנעשה גם את 2 ואת 3? יש לי פה בעיה. מה? טוב, המפלצת הלכה עכשיו. די, באגים, יש לי באגים. מחדש חוסמים לי את צ'פטר 2. אז את צריכה לצאת ולהיכנס עוד פעם. אוקיי. בטוח? כן, בטוח. זה אוקיי. קרה לך פעם אחת? אנחנו ראינו את זה, אוקיי. מה? זה קרה לך פעם אחת? כן, זה באג כלשהו, פשוט... אוקיי. שצריכים לעבור את הפרקור הזה עוד פעם כדי לקבל את המנעול. יופי. ולסקין שלי קוראים בייקון, כי יש לי סקין של בייקון. אבל הסקין שלי לא באמת מפחיד. זה אתה? כן, רגע. למה אתה עם הצבע האדום? אני לא, אני בלי צבע אדום. אז זה לא אתה. חשבתי שאת מי זה בן אדם זר? הוא רודף אחרי. מי רודף? חבר'ה, שנייה. זו שיטה לשחרר באגים. בבקשה, קח את הבן. אוקיי, חבר'ה. אוקיי, זה קצת מעצבן השלב הזה. 1, 2, 3, 4, 5. יש! אנחנו עומדים לגמור את המשחק, חבר'ה. אוקיי, חבר'ה, מה עושים עכשיו? מה עושים? טוב, בוא נטייל במפה ונחפש משהו שצריך לעשות. בעצם אני לא רוצה לעשות. אני עכשיו יש לי 13 מתוך 13 מברשות, ואני עכשיו הולך לחפש את מה שצריך לעשות לעזאזל. רצים. בוא נעשה סרטון של צ'פטר 1 וצ'פטר 3. מפלצת כאן. כן, חבר'ה, אתם רוצים שנעשה גם את 1, גם את 2 וגם את 3 בסרטון אחד? אבל אחרי זה נעשה את 3, כאילו את 2. ואז 3 וזה. מה זה החדר הענקי הזה? מה זה החדר הענקי הזה? נכון, אביתר? מה?
אני שדה צ'פטר 1 וצ'פטר 2, נכון? אני מה? שדה צ'פטר 1 וכאילו את צ'פטר 2 ואת צ'פטר 3. אני שונא את שתיהם. אני שדה צ'פטר 2 יותר. בגלל שבשלוש אין את המלשין. נכון, אין את המלשן הזה שלוקח לך את הצבע. אתה רב שלי, למה? רגע, זה מה שאני מפיקה בטב. זה היד השנייה לפוכה בגלל רגע. יש לי עכשיו צבע לבן, נכון? כשלקחתי אותו היה רשום שצריך ללכת לסייף זון. אוקיי, אז בואו נלך לסייף זון. אתה שיחקת בזה 3 שנים. לא 3 שנים, אבל עברת את זה כבר איתי. נכון. באמת עברתי את זה הרבה פעמים. דריה, את בכיתה א' אמרת לי שלוקח 10 שעות לעבור את צ'פטר 1. אמרתי שעה. ואני משחק בסך הכל 21 דקות. התכוונתי כשאמרתי את זה, התכוונתי שאתה כאילו מקשיב. טוב, לפחות יש לי לב נוסף, אז... דקה כשאתה עובר. רצים! כשאתה מסיים את זה פעם אחת, אז זה מתחיל להיות קל. נכון. ואתה יכול לעבור את זה בדקה. נכון, כי אתה מתחיל להתרגל למפה. אני על הראש הסרט החדש. היי, דריה. אוקיי. שיהיה לך בהצלחה, וגם תפקיד אתה תקבל. או, לבחור בין 4 הדלתות כדי לעבור את המשחק. אני אלך על זאתי. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מה זה המקום הזה? וואו, זה מהמם, חבר'ה. וואו, זה מהמם. זה מהמם. איפה אתה? שלח לי תמונה. מה? ניצחתי את המשחק. אוקיי. אני הפסדתי בטלפון של אבא ובכל זאת ניצחתי. יש! צ'פטר 2! כן. עשיתי את זה אצל אבא, צריכים לעשות את זה יותר. צ'פטר 2! עם המלשין שלוקח לך את הצבע. כן, גם אני אשנא אותו. צ'פטר 2! כל אורך די, צ'פטר 2. כן, יאללה, בוא נתחיל את המשחק. צבע אדום. יאללה, בואו. שיט, אני מפלצת כאן. יש לך מזל שמצאת את זה, אחרת הייתי מתה. מברשת! עוד מברשת! תגיד, יש לך רובוקס? לא. יש לי 1000 ומשהו, תקנו לי. כשאני שיחק בטלפון שלי בצ'פטר 2, המנעול האדום היה מאחוריו והוא עדיין לא מצא את המנעול האדום. לא, דריה, לא. בגלל זה עשיתי בזמן הזה. בגלל זה. אני אוציא לך את המבריק מהראש. לא בא. איך אתה הולך? היי מקשיב. תודה היי. אז לא, דריה, לא. אני אחריך. אני אעשה אם אתה מת גם אני צריכה למות. אוקיי. או שאולי אתה.
אוקיי, בואי אחריי. אני אבוא אחריך, לא תהרוג אותי כמו שאר הפעמים שעשית. אוקיי. פשוט כבר הגעתי לדלת, אז אין לך מה. גם אני ידעתי. אני עדיין הייתי אחריך, אביה. אוקיי, מה שאת אומרת, את אומרת. אבל זה הלך עליך. מה כבר את יכולה לעשות לי? את רק התקשרת אליי. לא יודעת, אבל תתכונן לבית ספר. דריה, הבית ספר עוד שבוע, אנחנו בחופש סוכות. ואני בחופשה לי עוד שבוע. ליד ים. טוב, אני יודע איפה הדלת הצהובה, אז כדאי לך לבוא אחריי. אני אחריך. כן, אני רואה אותו בסדר. שיט, התבלבלתי במיקום. אתה עדיין נמצא במקום, נהדר. לא, אני לא. אני בתוך הדלת הצהובה. יש לי להגיד, הוציאו אותי מהמשחק. טוב, כנראה אין לך אינטרנט או משהו כזה. נראה לי שעלה באינטרנט של אמא. גם אתמול האמת הרבה. טוב, נכנסתי שוב. אתה יכול לעצור את הסרטון? טוב חבר'ה, תגידו פאף וכבר נחזור עם דריה, חברה שעומדת לשחק איתי. תגידו פאף, 3-4 והיא כבר תהיה פה, 3-4 ותגידו פאף. חבר'ה, לקח לה שעות אז לא היה לי כוח לחכות, אז אנחנו ממשיכים בלעדיה עד שהיא, הנה את סוף סוף. תעזור לי אולי עם טוב? שכחתי שוב את כל הכיוונים. אני יותר בקטע של להמשיך. אוקיי, אז אתה שוב מתכנן לטוש אותי. לא שפטי אז שם. תגיד לי, איפה בברק, המנגול הצהוב, וכנראה שאני אהיה איתך אולי. זו דרך סודית שאני גיליתי להגיע לפצצה. בום. וטאם. אוקיי, עכשיו שוב נפשת אותי. עושים את הפרקור כדי להגיע לצבע הירוק. שיט. למה מנתקים כל הכבלים? תנו לי, אני צריכה שהכבלים יהיו דלוקים. היי סייבזון, מה תעזור לי בחיים סייבזון? נו כבר די, תצליח כבר לעשות את הפרקור. די ליפול. מה? אני אלופה בפרקור. גם אני, אבל פרקור תלת ממד אני שונא. אני מתה על פרקור תלת מימד, אני אלופה בהם. אני תמיד יודעת את הסוף שלהם. יש! ראיתי את הצבע הירוק. אני ראיתי את הצבע הירוק. אני ראיתי אותו, הוא היה באזור הזה, נכון? מה? הצבע הירוק. אני עדיין מחפשת את הברגל, ומה תעזור לי במילים שלך? וגם אני ראיתי אותו, הרגע עברתי אותו. אני מוצאת פה את כל הצבעים.
בוא. אתה הולך לכיוון הלא נכון. הוא היה בדיוק איפה שאני עברתי. בוא. בוא. את לוקחת אותי למפלצת. אני לוקחת אותך לא לירוק. בברגי! אוקיי, תמשיך בדרך הצלחה. אוקיי, לא להגזים פלטת את השם. כדי לעבור אותך. כמה פרשות יש לך? 6. כמה לך? גם לי יש 6. זה, גם קוטי. שיט, אני בדרך למוות. אני כל כך קונאת לניצחון. מה? אתה מת? כמעט מתתי. אתה מתת? לא, יש! לא מתתי. בסדר. לא לי להיכנס לשלום. כן, יותר טוב ממך. למה אתה לא יכול למות בשקט? מצאתי את הצבע ירוק. יש, מצאתי, סוף סוף. פיקקס, יש לי פיקקס. אני בלבלתי בו במשחק הסתום הזה. אני יוצאת. פעם הוא היה המשחק האהוב עלייך, דריה. פעם, אני הולכת למאסטר סושי. סושי מפלט. טוב. לא, אני לא מצטרף אליך, כפיר. מי זה היר? כפיר אמרתי, כפיר. באיזה משחק הוא לא משחק בכלל? אין לי שמץ, כנראה דורס. ויתר, אתה יודע שאתה יכול לצרף אותו אתה? כן. די ליפול. לא, לא. לא. זה נראה כמו משחק שאני אוהבת. אלא אתה בטח לא תצטרף כי הוא קודם כל בקושי משחקים מה. למרות שגם אתה משחק בהמון כאלה. לא משחקי מה, אבל לא כמו שלי. לא, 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 אבל יש לי מספיק. די ליפול, אני כזה חרא בזה. תספחי את כולם. תפסיק לשמח
אל תקשיבו לפטפוטים של דריה. אני אכיל אותך במחשב וילך ולך. אוקיי, אז אל תשתתק עליי. אל תשתתק. זה. ברצינות אתכם, תחשבו בהיגיון. די. כן! בהתחלה הם לא חשבו בהיגיון, ועכשיו חושבים בבננה. זה הסוכות שלי. אני שונא את הפרקור הזה, אבל... מה עשיתי? וזה לא במשחק שלך. אני מתה על המשחק המטומטם הזה. לא, המשחק המטומטם הזה. לא, בסוף לא. רגע, תלך לך, ברשותך אני רוצה לנוח. אוקיי. חבר'ה, שניונת. יאו. כן, כאילו לא קרה כלום. די, למה לקלל? אנשים מקללים בצ'אט. טוק. בבקשה, סתם לסרטון של אביתר. וואי, מה קורה פה? וואו! צבע כחול, איזה כיף. רגע, אתה ברובלוקס? כן, ברור. בטוח? אני בטוח שאני ברובלוקס, כי אני משחק כל הרול די. בטוח? יואו, דריה, את עושה לי מלח פוח. בטוח? כן, אני בטוח. די, אתה להגיח פה את המשחק הזה. אוקיי, אז איך הולך? אביה? איך הולך לך? מעולה דווקא. אוף. בוא תעשה. לא, הבננה נפלא אותי למוות. דריה! מה זה השטויות האלה? אני צ'וקי. תמות צ'וק. תמותי צ'וק. שיט! לא נכון! מתתי. אוקיי חבר'ה, אני אחזור לכם שאני אגיע לזה עוד פעם לעזאזל. אוקיי חבר'ה, שעה אשכרה להגיע. אוקיי, חבר'ה בואו נמשיך. לקח לי המון זמן חבר'ה, זה היה קשה ברמות. מה זה?
חדר סודי. אוקיי. אוקיי. חבר'ה, זה מלחיץ אותי. כאילו, זה מלחיץ. יו, ברו, מה? יש. הצלחתי. איזה צבע אנחנו? סגול. סגול זה בדלת הראשית, נכון? יו, חבר'ה, זה קשה ברמות של מפלצת, כל הזמן רצה אחריך, מוציא את הקטן, מי שעוזר לה. כן, אוקיי, לכרטיס אני יודע איפה צריך לשים, וצריך מאוד להיזהר עם זה. לרוץ, זה קשה ברמות. אוקיי. הנה, כאן, זה. יש! נכנסתי בזמן! די, נו! אני שונא את זה, חבר'ה, זה הפרקור הכי מעצבן במשחק. לא, דווקא זה של הפצצה יותר מעצבן. אבל זה מקום שני בדוק. סיימתי את זה, אבל נפסלתי ברגע האחרון. איזה חבל. אוי, לא. נפסלתי. באחרון.
חבר'ה, תרשמו לי בתגובות אם אתם יודעים, כאילו אם אתם אוהבים את המשחק הזה או שיחקתם בו פעם. חבר'ה, אני עומד לסיים את זה. יש. לא, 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 אני לא מת, זה לא נכון. או, שלום. שיט, לא, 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 לא. לא, אני לא מת, זה לא נכון. כמעט מתתי. טוב חבר'ה, על החיים ועל המוות. Perdón. Charles. מה אני אגיד לכם? נעשה את צ'פטר 2 בסרטון אחר. אני מצטער. נעשה את זה בסרטון אחר. מקווה שנהנתם. אין לי כוח. באמת. מקווה שנהנתם. אם אתם באמת רוצים שאני אעשה את צ'פטר 2 ו-3, אז תרשמו לערוץ. אני מצטער. זה לא עומד לקרות. אני לא עומד לעצור את הסרטון. או לעבור את כל זה עוד פעם.
מקווה שנהנתם. ביי.